הנה עוד דוגמה לכמה קשה להיות ערבי בישראל. ברשת האופנה קרוקר פוטרו לאחרונה במפתיע עובדים ערבים רבים. מבחינת אחת המנהלות שמיד תשמעו, אין הבדל אמיתי בין טייבה לעזה. התחקיר של פורת נסר ויוסי מזרחי. הם מתגוררים בטייבה, עיר מוקת אבטלה. אבל מג'די ונור התעקשו לעבוד כמוכרי בגדים בסניף קרוקר הרצליה. לפחות עד שהתברר שמנהלת בחירה בחברה לא ממש מעוניינת בעובדים ערבים. לא מאמינים. תקשיבו בעצמכם לשיחה בין אותה מנהלת למנהל הסניף המקומי. שלחת לי טופס פעם אחת של איזה מישהו שגר בטולקר, אם יודעת איפה הוא גר, באיזה רצועת האזן, יודעת איפה? מה השם שלו, יחיא? אתה שומע אותי? כן, כן, איפה הוא גר? בטייבה. בטייבה, אני לא מוכנה שאנשים מטייבה יעבדו אצלנו בחנויות. לא, מה הבעיה? לא, אני לא מוכנה, אני לא רוצה שאנשים מטייבה יעבדו בהרצליה. מה זה? אני לא רוצה את זה בכלל. מעליב, בוגע. אתה לא יודע, כאילו, להרגיש ככה ולשאר גם בבית. עכשיו אין לי חשך לחפש עבודה אחרת. המנהלת רויטל פרטוק מנסה בהמשך השיחה לפסול את העובדים הערבים בגלל מרחק מהרצליה לחסוך דמי נסיעות. אבל הנה תקשיבו איך גם הטיעון הזה נופל. יש לי עכשיו בחורה גם מתחילה מטירה. לא רוצה מטירה, תגיד לי למה אתה מביא אותו גם כאילו. תגיד לי, אבל למה אתה מביא לי את כל האנשים האלה? אתה לא יכול למצוא אנשים רגילים? מטירה, מטייבה, מה יש לך? מביאים אנשים רגילים. הרצליה, הרצליה, אתה לא מכיר אותם. פיתרו הרבה עובדים ערבים בלי סיבה. כאילו, סתם כך, הם לא רוצים שערבים ורוסים גם שלא יעבדו ברשת, רק יהודים. זה מעליב מאוד. כאילו, אתה מרגיש את זה. מרגיש את הגזענות. בסופו של דבר מג'די ונור פוטרו ללא סיבה ממשית, ואם חשבתם שרשת קרוקר מקצצת משרות, כתבנו פורת נסר גילה אחרת. שלום, שמעתי שאתם מחפשים עובדים? כן. אני צריכה רק שתשאירו מספר לטלפון. אז הטלפון עדיין לא צלצל וזה לא ממש מפתיע. מתברר שעובדים ערבים לא ממש פופולריים גם בסניפים נוספים של קרוקר. הנה שיחה בין מנהל סניף הרצליה למנהלת סניף בצפון. רויטל דיברה איתך על זה שהיא לא רוצה שיעבדו ערבים עכשיו? כן. היא אמרה את זה לכולם. אני לא יודע, כאילו, יש לי... ועשית משהו, כאילו, פיתרת משהו כזה? עכשיו, היא אמרה לי שהיא לא רוצה ערבים. על אחת אני לא מוותרת. את השתיים האחרות, גם ככה מלכתחילה חשבתי כבר להחליף אותם. אז כאילו, זה לא ממש איזה... דבר ראשון זה פוגע, הרי גם אני ערבייה, סבבה. אבל כאילו, מה היא באה להגיד לי את זה, אז מה? אז למה את משאירה אותי? כאילו, הם מצידם אומרים שבגלל שיש סטיגמה שקרוקר זה לערבים, אז הם לא רוצים שגם העובדים יהיו כאלה. כאילו, הם רוצים להוציא את הסטיגמה הזאת. ערבים קונים כמעט בכל החברות. השאלה כמה ערבים עובדים בחברות האלה. המדינה הזאת לא יכולה להתנהל בצורה כזאת, שחברות עסקיות פשוט מחליטות שהערבים לא ייכנסו ולא ימכרו. אגב, הם רוצים ערבים רק בימי שבת. מג'די ונור כבר החלו לחפש עבודה אחרת. חלק ממנהלי הסניפים של קרוקר כבר התפטרו, והסלקציה החלה כאן בסניף הרצליה, רחוב מדינת היהודים. הרצל מתהפך בקברו, והתגובה בקרוקר מאמינים בדו-קיום זה 25 שנים, ומתוך 130 העובדים של החברה, 30 הם ממוצא ערבי. בקרוקר רואים בחומרה את האירועים ויבדקו אותם.